היום היה זה ראש חודש אייר, היה יום הפטירה, יורצייט של אחד מגדולי הצדיקים, רבי מנחם מנדל מטבסק, בעל הספר פרי הארץ. הוא קבור בטבריה. והיום, יש לו, בעבר למדנו קצת מהספר שלו, אבל כבר הרבה שנים לא עסקנו בזה. הוא היה, מי זה היה פרי הארץ? רבי מנחם מנדל. הוא היה מגדולי תלמידי... מגיד ממזריץ'. נכון. היה אחד מגדולי התלמידים של המגיד ממזריץ', ובכיוון שאנחנו לא כל כך יודעים מה זה להיות מתלמידי המגיד, רק נראה מי היו התלמידים של המגיד. אז בחבורה, זה היה בלטניה, נעמי למלך, הביזושה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, והוא היה נקרא בחבורה הזאת מגדולי התלמידים. בשנת תקוף למד וב, רבנו היה אז בן 5, רבנו נולד בתקוף למד א', ופרי הארץ היה בראש העלייה החסידית הראשונה לארץ. הם התיישבו בטבריה, ושם למעשה הוא חי 12 שנה. חייב להפריע, הוא עלה עם 400 תלמידים. הם מצלמים את זה. זה נכון, כן. זוכר. משיח מדבק שיבוגים? כן. לא, אני ואתה לא מפריעים עכשיו עד סוף השיעור. כן, בסוף השיעור נדבר על הזיבוגים של אבא שיחנו. איזה דברים זה. דברים שלא היו מוכנות. טוב, באמת, זה לא, הוא לא יצליח לצלם. בואו, אחר כך נדבר. אחר כך נדבר על זה. אז זה היה, כמו שאמרתם, נכון, זה היה בראש, היו 400 חסידים עלו, הם התיישבו בטבריה, והבית, שבו הוא היה גר, והבית כנסת שהוא התפלל, זה בניין אחד, זה בניין של שתי קומות. הוא היה גר בדירה של פרי הארץ, הייתה בקומה התחתונה, והבית כנסת היה למעלה. לפני למעלה מ-100 שנה, קרלין קנו את הבית הזה. הוא נמצא על הטיילת, והמעניין הוא שכשרבנו ביקר בארץ, הוא היה מתפלל בבית כנסת הזה. אז זה בית כנסת מיוחד. מי שיוצא לו להיות שם על הטיילת, זה, עד היום זה בית כנסת פעיל. הפרי הארץ, שעלה לארץ, יש כמה סיפורים ידועים עליו. אחד מהם, כשהוא היה בחוץ לארץ, הוא היה הבעל תוקע אצל המגיד. וכשהוא עלה לארץ, אז מי שהחליף אותו להיות בעל תוקע, זה היה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. בשנה הראשונה שרבי לוי יצחק תקע אצל המגיד, אז המגיד נתן הוראה להכין דלי מים ליד הבימה. ואיכשהו תקע את התקיעה הראשונה, המגיד היה מכוון, הוא היה מקריא את התקיעות ומכוון, ואיכשהו תקע את התקיעה הראשונה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא התעלף. אז מיד שפכו עליו מים ועוררו אותו, ואז הוא אמר לו, המגיד אמר לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא אמר, מנחם מנדלה שלי, זה הכוונה לפרי הארץ, לא היה מתעלף כשהוא היה רואה את המלאכים עולים מהשופר. לא צריך להתעלף מזה. אז בסיפור, יש כמה סיפורים ידועים על פרי הארץ. הסיפור הנוסף שנזכיר, זה שרבנו הגיע לארץ, זה היה 6 שנים אחרי פטירת פרי הארץ. ובדרך הייתה, בסיפור הנסיעה, הייתה שערה על הים, הייתה סכנה גדולה מאוד, רבנו סיפר אחר כך שפרי הארץ בא אליו ולימד אותו שם קדוש להשקיט שערה. וככה הם ניצלו. אז זה הקשר, רבנו לא פגש את פרי הארץ בחיים, אבל הוא פגש אותו אחרי החיים, על הספינה הזאת. התורות של פרי הארץ הן ידועות כתורות מצד אחד מאוד מאוד עמוקות, וגם מאוד, לכן קראו לו גם מצד הלשון שלו, וגם מצד העמקות, כינו את הספר פרי הארץ הרמב״ם של החסידות. הוא היה מאוד עמקן. זה צד אחד. צד שני, שהוא שולף חרב, אז הוא שולף חרב מתארה, כמו רבי שמעון, כמו שכתוב אצל רבי שמעון. ונעזרת בגבורה, שלפת חרב מתארה. כשהוא רוצה להגיד דברים מסוימים, אז הוא, כשהפרי הארץ הרגיש שצריך להדגיש את זה, הוא אמר את זה בחריפות מאוד גדולה. וזאת השם, אנחנו קצת נראה את זה בתורה הזאת. אז התורה הזאת זה על פרשת שופטים,
ופרי הארץ אומר בתוך התורה הזאת יסודות מאוד מאוד גדולים. יסודות ממש מהיסודות הגדולים של החסידות. זה מעניין שכשפרי הארץ עלה לארץ ישראל, הוא היה לו תלמיד חבר. כשהוא נפטר, הוא המשיך את הנהגת החסידות בארץ. קראו לו רבי אברהם מקליסק. בחסידות נוהגים לכנות לו קליסקר. רבנו פגש את הקליסקר בארץ. כשרבנו היה בטבריה, הוא פגש את רבי אברהם מקליסק. ורבנו אמר על הקליסקר, רבי אברהם, זה הצדיק השלם היחידי שפגשתי בחיי. שבח גדול מאוד לזכות מפי רבנו. ובפרשה הזאת, והיה, זה מאוד מעניין שהיה מחלוקת בתוך החסידות, בין פרי הארץ ורבי אברהם לבין בעל התניא. המחלוקת הייתה על הבנה בתורות של החסידות. זה לא כל כך משנה לנו. כשרבנו היה בארץ, הוא דיבר עם רבי אברהם מקליסק, שהוא חזר, בחזרה, התחנה הראשונה שרבנו נסע, זה היה לבעל התניא. ורבנו דיבר עם בעל התניא, וברוך השם, אז הוא יישב את המחלוקת שהייתה ביניהם. בתורה הזאת, בפרשת שופטים, פרי הארץ אומר, הוא קצת מעריך, אני לא נלמד את כל התורה, כי לא נספיק את זה בפעם אחת. אז הוא אומר, הוא שואל, הוא מביא את הגמרא במסכת שבת, שהגמרא במסכת שבת אומרת על הגר שבא להתגייר. והוא הגיע להילל, והוא אמר להילל, למדני את כל התורה על רגל אחת. והילל אמר לו, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. זה כל התורה כולה על רגל אחת. הרבה פירושים יש לסיפור הזה, למאמר הזה בגמרא יש לזה הרבה פירושים. פה פרי הארץ הולך בדרך, הוא מתחיל לפרש את זה בדרך, שלמעשה זה פירוש ידוע בשם גם המגיד. גם המגיד וגם פרי הארץ פירשו את זה, יכול להיות מאוד שפרי הארץ קיבל את הפירוש הזה מהמגיד. והוא מסביר מה הגר ביקש מהילל. מה זה למדני את כל התורה על רגל אחת? אומר, רגל זה לשון עצה. הרגלין בקדושה, ברוחניות, זה נקרא עצות העצות. הוא ביקש עצה אחת, שהוא אמר שאני אסכה לא ליפול. פרי הארץ וגם המגיד אמרו שבאמת השאלה של הלל הייתה שאלה, של הגר, הייתה שאלה מאוד עמוקה. הוא אמר, אני יודע שאני נכנס לקדושה, יהיה לי הרבה ניסיונות. היצרה, הוא הבין שהיצרה הולך לעשות לו עבודה קשה. ואז הוא ביקש מהלל, תלמד אותי איזושהי עצה אחת, שאם אני יחזיק בעצה הזאת, אני אזכה לא ליפול. אמר לו, לפי הדרך הזאת, אמר לו הלל, מה ששנו עליך, אתה עשה לחברך. זה העצה. אפשר לפרש את זה כפשוטו. בין אדם למקום, סליחה, בין אדם לחברו, זה באמת יסוד כל התורה. עכשיו אנחנו בימי ספירת העומר, אנחנו רואים איזה הקפדה הייתה על תלמידי רבי עקיבא, שזה אחד האסונות הכי גדולים שהיו בעם ישראל. 24 אלף תלמידים ב-33 ימים שנפטרו מהמגפה, זה דבר נורא. אם אנחנו רק ננסה לחשוב, 800 הלוויות היו כל יום. וזה גם היו תלמידי חכמים, זה כל התורה של עם ישראל. רבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה. כל התלמידים שלו נפטרו ב-33 ימים. וחז"ל, הגמרא שואלת על מה היה הדין הקשה הזה. אומרים דבר מאוד מאוד, מאוד עמוק ונורא, שלא נהגו כבוד זה בזה. אנחנו רואים איזה הקפדה יש לקדוש ברוך הוא על כל הנושא של בן אדם לחברו. זה יסוד כל התורה. בפשטות זה מה שהוא לימד אותו. זה אפשר להסביר בפשטות. אמר לו, תדע לך, אם אתה תחזיק חזק מאוד בנושא של בן אדם לחברו, זה לתקן את האבון של חורבן בית המקדש, שזה נקרא שנאת חינם. אמר לו, אם אתה תחזיק בזה, לא תיפול. זה ההבטחה שאתה לא תיפול ברוחניות. זה פירוש, ודאי שזה פירוש אמיתי, על פי הפשט. הפרי הארץ נכנס קצת לעומק הדבר, והוא מסביר פה, למעשה הוא רוצה מוליך אותנו במהלך להבין מה זה אהבת ישראל. מה, לא תעשה לך בך מה ששנוא עליך, זה יסוד באהבת ישראל. אומר הלל מלמד, לימד את הגר, יסוד באהבת ישראל. אז אומר פה, והתורה הוא בונה בעצם על היסוד הזה. מהי אהבת ישראל? לפי הדרך שלו.
אומר לו, ההתחלה של הכל, זה היסוד של הכל, כלל הדמילטה, שאין שום אפשרות, התחלת אפס קצר של עבודות התברך, אם לא בנקודה אחת של אמונה. ומה היא? שאפילו המיעוט הנקודה שאתה מאמין בו, זה מתנה שקיבלת מהקדוש ברוך הוא. היסוד הזה של מתנת חינם. שצריך להבין, כל מה שיש לנו, קיבלנו את זה במתנת חינם. זאת אומרת, גם מה שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, גם זה לדעת ולהבין ולהשיג שזה מתנת חינם. כי הוא הנותן לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע. והכל בידי, ואמרו חז"ל, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, לא אמרו זאת רק על ההתערותא דלתתא. לכן אומר המדרש, המדרש רבה בפרשת שיר השירים, פיתחו לי כחודו של מחט ואפתח לכם כפיתחו של אולם. אז זה צריך להבין שפיתחו של אולם זה בבית המקדש, זה היה גובה של 20 אמה, על 10 אמה, כמה חודים של מחט אפשר להכניס בזה? זה 10 מטר גובה ו-5 מטר רוחב, אז אפשר לעשות חשבון, כמה חודים של מחט אפשר להכניס בחלל כזה? זה די הרבה, פשוט זה כמה מיליונים אפשר להכניס בזה. החז"ל רצו ללמד אותנו פה כמה בעצם האדם, כמה מעט האדם עושה וכמה הקדוש ברוך הוא משפיע עליו. בפשטות, מה זה כחודו של מחט? הכחודו של מחט זה הרצון והדיבור עם השם. פה אנחנו קצת מוסיפים את הליקוטי הלכות על זה. שהעיקר הבחירה של האדם זה בעצם ברצון ובדיבור עם הקדוש ברוך הוא. את הרצון הזה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אני רוצה לעבוד אותך. המיעוט הזה, זה נקרא חודו של מחט, וחז"ל אומרים, והקדוש ברוך הוא יפתח לך כפתחו של אולם. אומר, ובאותה התעוררות נפתחים ארובות השמיים בפרץ מים רבים לא יוכלו לכבוד את האהבה. ופה מתחיל פרי הארץ קצת לגעת בתוך הנקודה, וכל חד לפום שיעור דילה ולאו כל הפין שווים. אומר פרי הארץ פה דבר שצריך הרבה התבוננות, הוא בעצמו מתבונן בזה. הוא אומר, האדם עושה את ההתעוררות שלו, אבל לא, לאו כל הפין שווים. מה הכוונה? מה הוא מתכוון שלאו כל הפין שווים? אומר, תדע לך, מה שעונים לאדם משמיים, זה לא כל הפנים שווים. פירוש הדבר, שגם אם יש שני יהודים, ראובן ושמעון, וגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, ובית דין של מעלה, שבאמת מצד ההתעוררות שלהם, זה שווה. לא במשפט של הארץ, אנחנו לא יודעים לשפוט את הדברים האלה, במשפט שמיים. לפני הקדוש ברוך הוא גלוי וידוע, שבאמת ראובן ושמעון, שתיהם עשו בדיוק את אותו התעוררות, ולאו כל הפנים שווים. מה הכוונה לאו כל הפנים שווים? הכוונה, לא שניהם נענים באותה מידה. אף על פי שהקדוש ברוך הוא יודע שבאמת שניהם רוצים את אותו דבר, בכל אופן, מה שהוא עונה זה לא אותו דבר. ואומר פרי הארץ, ואם תאמר וכי מסור פנים יש בדבר, מה זה פרוטקציות? שם למעלה יש פרוטקציות? מחבבים את ראובן יותר משמעון, לכן נותנים לו יותר? אומר פרי הארץ, הן הדברים שהוא מופלא ומכוסה ממך. בעדי קבשנה דרחמנה למה לך? אומר, קודם כל, יסוד ראשון אומר שאנחנו מתעסקים בסוגיה הזאת לדעת שיש נסתרות השם, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים את כל השורשים, את כל הסודות, את כל הגלגולים, מאיפה אדם הגיע ומה אדם צריך לתקן. לכן, דבר ראשון אומר פרי הארץ, אל תקשה קושיות. גם שתראה דבר כזה ויהיה לך קשה, אז תבטל את הקושייה בתוכך. תמיד שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו. אם אנחנו מבטלים את דעתנו להנהגה של הקדוש ברוך הוא, מקבלים מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אנחנו מבינים שהוא יודע יותר טוב מאיתנו והוא צודק. אם יש לנו את היסוד הזה, אז מותר לשאול את השאלות. מותר לאדם לשאול שאלות, אבל זה צריך תמיד להיות בהכנעה, לא בהתרסה, לא במרד. אז אומר הפרי הארץ, לא רק שלאו כל אנפין שווים, אלא יותר מזה. מי יודע רוח בני אדם, העולים למעלה קל כנשר, ורוח האדם והבהמה יורדים למטה בעמקי הקליפות. אומר פרי הארץ דבר נורא. אף על פי שרובן ושמעון, שתיהם בחרו את אותו דבר, יכול להיות מציאות כזאת, וזה לא רק בגדר היכול להיות, זה גם זה קורה. ראובן יעלה מעלה-מעלה, ויהיה בקדושה ובתורה ובעבודת השם, ברוחניות, ושמעון ירד מטה-מטה בעמקי הקליפות.
זאת אומרת, מה שהוא הקשה קודם, עכשיו הוא מחריף את הקושייה. זה לא שהם לא מקבלים באותו דבר, אלא הם מקבלים הופכי. זה עולה מעלה-מעלה, וזה יורד מטה-מטה בעמקי הקליפות. לכן, אומר פרי הארץ, יסוד ראשון, להסתכל בעין טובה על השני, שאתה רואה בן אדם עכשיו בירידה רוחנית. ובדור שלנו זה, יכול להיות לזה כל מיני מציאויות. קודם כל תדע, אל תחשוב שאתה יותר טוב ממנו, כי מי יודע אם זה לא מצד סודות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה יסוד ראשון. יסוד שני, אומר פרי הארץ, גם יכול להיות שאתה בעצמך גרמת לו את הירידה הזאת. מדוע? מכיוון שכל ישראל ערבים ומעורבים נפש אחת ממש בשורשם, ולפעמים התחזקות של יהודי שנמצא בתוך תורה, בתוך תפילה, אם הוא היה מתחזק באיזושהי נקודה, הוא היה מעלה את השני. זה מה שהשני היה צריך. הוא היה צריך את ההתחזקות שלך. אבל אתה לא רק שלא התחזקת, אומר פרי הארץ, עוד לפי העניין שלך, עשית שם איזה אבון. כל האבון שלך גרם לו את כל הירידה הרוחנית שלו. זה דבר נורא. עכשיו, אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת את זה. אנחנו, אין לנו רוח הקודש לדעת את הדברים האלה. אז למה פרי הארץ אומרת? אומרת, תדע שיש מציאות כזאת. למה התועלת לדעת שיש מציאות כזאת היא שאל תדון אותו לקו חובה על זה שהוא נמצא בירידה רוחנית, כי יכול להיות שאתה בעצמך גרמת לו את הירידה. אמנם אנחנו לא יודעים בוודאות שזה ככה, אבל עצם העובדה שיש כזאת אפשרות, קודם כל כבר תדון אותו בהסתכלות אחרת. עוד נקודה שפרי הארץ פותח פה. אומר עוד דבר, אומר עוד יסוד, למה לא לדון אותו לקו חובה? אומר, אולי במקום שהוא עומד, אפילו צדיק גמור לא היה יכול לעמוד באמונתו, והיה רק רע הרבה יותר ממנו. אומר פרי הארץ ככה, יסוד נורא מאוד, הוא אומר, יכול להיות, אתה רואה עכשיו יהודי שלא מתנהג בסדר, אולי במידות, אולי בתאוות, אולי באיזשהו קלקול אחר, אתה רואה שהוא לא מתנהג בסדר. אומר, תדע לך, אתה לא יודע מה עבר עליו, מה השורש שלו, מה הגלגולים שלו, ואם היה נותן את הניסיונות שיש לו, היה נותן לצדיק גמור, מה זה צדיק גמור? צדיק גמור בחזל, בצדיקים, בראשונים, באחרונים, הכוונה צדיק שאין לו עבירות. זה צדיק גמור. זאת אומרת, גם אם יש לו עבירות, אז הוא עשה להם תשובה. זה צדיק שאין עליו תביעה. זה לא מדרגה פשוטה להיות צדיק גמור. זה מדרגה די גבוהה. הוא אומר, תדע לך, פרי הארץ אומר, תדע לך, יכול להיות שיש מצב כזה, שאם במקום שהוא עומד, הכוונה במקום זה הניסיונות שיש לו, המידות, התאוות, השיגונות שאומרים עליו, היו שמים במקום שלו צדיק גמור, היה עושה הרבה יותר ממנו עבירות. זה עוד יסוד אחד. ואומר פרי הארץ פה דבר נורא מאוד. ואם תאמר, אם אתה מקשה, למה השם ישליך אותו מעל פניו למקום הקליפות והניסיונות האלה? למה, אם כך, פה זו שאלה, למה זרקו אותו לכל הניסיונות האלה? אומר, דע לך, שהקדוש ברוך הוא רוצה שיתגלה אלוקותו גם שם ולקדש שמו ברבים. ומה זה ברבים? במקום הקליפות. יש מציאות כזאת שהקדוש ברוך הוא מוריד בן אדם. לאן שהוא מוריד אותו? כי הוא יודע שאותו יהודי שהוא מוריד אותו, יבוא זמן שהוא יגיד שמה ישראל במקום שבו הוא נמצא. או שיצחק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מהמקום הזה. ועל ידי שהוא יתעורר באמונה במקום שבו הוא נמצא, במקום שבו הוא נמצא, זה מתגלה המלכות והאמונה והאלוקות מתגלה במקום הקליפות, והקדוש ברוך הוא הביא את האדם הזה לעולם כדי שיעשה את העבודה הזאת. ואתה, שאתה לא עובר את זה, כי הקדוש ברוך הוא נתן לך רחמים, אהבתו ויראתו על פניך, נתן לך את הבחינה הזאת. ואי אפשר לדעת מה האדם פועל בעולם הזה. זה דבר נורא. לפני כמה חודשים הייתי באיזשהו מקום, והיו שם כל מיני טיפוסים, כל מיני אנשים בזה, אחד מהם, בשלב מסוים של השיעור, כבר לא יכול להתאפק, אמר לי, אני אפשר לשאול שאלה, שם לא צילמנו, אז אפשר לשאול שם שאלות, והוא אומר לי, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא לא מקרב אותי אליו? אמרתי לו, למה הוא לא מקרב אותך? הוא אומר, תראה, אני כל יום, בבוקר שאומרים בתפילת בשחרית, המחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית, כל יום הקדוש ברוך הוא מחדש עליי את כל הקליפות של העולם. הוא אומר, אני עובר את כל הניסיונות של העולם. אז החבר שלו רצה לחזק אותו, לתת לו גיבוי למה שהוא אמר. לחזק טענתו. אומר, תראה, היהודי הזה שעכשיו טען את הטענה הזאת, אומר,
עובר את כל השיגונות של העולם, את כל המסיבות הכי משוגעות בעולם. אין מקום בעולם שהוא לא נמצא במקומות הכי משוגעים, והוא לא ישמור שם השבת. אז הוא אמר לי, למה כזה שהוא לא עוזר לו? באותו רגע שהם סיפרו לי, הם קצת סיפרו לי עוד כמה פרטים על הדבר הזה, בלב אמרתי לקדוש ברוך הוא, את האמת אין לי תשובה, גם אני שואל אותך את השאלה הזאת. ויהודי עובר אליו דברים חריפים מאוד מאוד, איפה שהוא לא יהיה ישמור שבת. עכשיו כולם רואים אותו כמשוגע גמור, הוא עושה קידוש, לא במקומות פשוטים. זה פרי הארץ אומר, זה דבר נורא, אבל היהודי הזה מקדש שמו ברבים ומקומות הקליפות. שמעתי את השיחה הזאת לפני הרבה שנים מאדמו"ר מפוריסוב, אומר שלפעמים הקדוש ברוך הוא מביא נשמה לעולם ומסובב אותה איפה שהוא מסובב אותה, בשביל שהוא יגיד שמשמע ישראל, או שבמקומות של מסיבות הכי משוגעות בעולם הוא יעשה קידוש, וכולם יראו אותו כמשוגע, והוא באמת משוגע, והוא לא מה שלא יהיה איתו, הוא לא יחלל שבת בשום מקום. זה חברים שלא סיפרו לי. זה מה שאומר פרי הארץ, זה סודות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ואף אחד לא יכול לעשות עבודות כאלה, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא עושה כפייה דתית לאדם לעשות את העבודה הזאת. פשוט, מה זה הכפייה הדתית? מורידים אותו לשם, שיגיד שמע ישראל, הוא ישמור שבת, הוא יעשה קידוש במקומות כאלה. עיקר מה שאנחנו, מה שפרי הארץ אמר לנו את כל זה, ודאי שמצד ההשתדלות, הרצון, התפילה, אנחנו לא רוצים להיות במקומות כאלה, אנחנו רוצים להיות, למה אנחנו לא רוצים להיות במקומות כאלה? סיבה היא פשוטה, אנחנו בני מלכים, ובן מלך רוצה להיות בארמון המלוכה. מה זה ארמון המלוכה בעולם הזה? זה תורה, תפילה, קדושה, מצוות, מעשים טובים. זה המקום האמיתי שלו. אנחנו אף פעם לא נרגיש טוב במקום אחר. למה? כי זה לא המהות שלנו. זה אומר הבן איש חי, בספר בן יהוידע, אומר, גוי שמזדמן לו מקומות לא טובים, הוא שמח, כי זה המקום שלו. יהודי לא יכול להיות שמח, אף פעם יהודי לא יכול להיות שמח. באמת, גם כשאנחנו רואים שאנשים מסתובבים במקומות לא טובים, צריך לדעת, באמת לאמיתה, הם סובלים. זה ממש סבל להיות במקומות לא טובים. זה לא זה. רק ההנאה שנהנים זה רק להסיח את הדעת מהסבל. זה לתת להם כוח לסבול עוד קצת את הגיהנום שבו נמצאים. לא, זה אנשים אומרים את זה מפורש. זה גיהנום להיות במקומות. למה? כי נשמה יהודית באמת לא יכולה לסבול את המקומות הלא טובים. מה שפרי הארץ רצה להגיד לנו, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, זה למשל, ממש תורה רשפי בית של רבנו, לדון כל אדם לכף זכות, ומה שרבנו אומר, ואפילו מישהו רשע גמור, תמצא בעוד נקודות טובות. אתה רואה בן אדם שעובר עליו כל השיגונות של העולם, אבל יגיע שבת, לא יעזור שום דבר. יקוב הדין את הר, הוא ישמור שבת באותו מקום. הוא יעשה קידוש וישמור שבת באותו מקום. אז אומר פרי הארץ, וזה קשור מאוד לתורה רשפי בית, מה שרבנו אומר, כל מה שהוא לימד אותנו פה, זה ללמוד להסתכל בעין טובה על כל יהודי. על זה יש, רבי צדוק הכהן מלובלין אומר בספר, בפרי צדיק, אומר, אפילו יחיד, כתוב בגמרא, אפילו יחיד מתה את כל העולם לכף זכות. אז הוא שואל שם השאלה, מי זה היחיד הזה שמתה את כל העולם לכף זכות? בפשטות לומדים את הגמרא שכשהעולם הוא שווה, אז מצווה אחת, התחזקות אחת של יהודי יכולה להטות את העולם לכף זכות. זה הפירוש בפשט שמפרשים. רבי צדוק אומר, הוא שואל מי זה היחיד הזה שמתה את כל העולם לכף זכות? אז הוא אומר זה משיח צדקנו, שזכה ליחידה דיחידה, לכן הוא נקרא יחיד. ויש לו עין טובה על כל יהודי, ובעין טובה שלו על כל יהודי הוא יביא את הגאולה. זה כמו שהגאולה תלויה בעצם בהסתכלות בעין טובה על כל אחד. אז על כל פנים, מה שאנחנו לומדים מפה, יסוד מאוד גדול, שגם כשאנחנו רואים בן אדם עושה מה שעושה ועובר עליו מה שעובר עליו, צריך לדעת תמיד הנקודה של איך למצוא נקודה של קו זכות ועין טובה. בדרך אגב, אני אומר את זה במאמר מוסגר, יש שאלה כזאת, זו שאלה בהלכה, שואלים את זה שאלה בהלכה. היה יהודי שהיה פה רשע גדול, בעולם הזה היה רשע גדול, עכשיו הוא נפטר. האם יש עניין להגיד לו קדיש, להתפלל בשבילו, אולי אם אפשר לעשות, ללמוד לעילוי נשמתו, יש עניין כזה? או שלהגיד, לא, תשמע, הוא היה רשע גמור, מה זה טוב שהוא מת. מה? ודאי שלא להתפלל על פושעי ישראל.
כן, אז הוא... גם אם הוא מצווה? מה? הוא מצווה שלא יעשו, שלא יגברו אותו ולהגיד את קדישה, גם... אם יבוא שוטה ויגיד, תנו לי מכה בראש עם מקל, אנחנו צריכים לעשות את זה, שהוא אמר, הוא שוטה. בעולם הזה הוא היה שוטה. אבל היסוד, זה שאלה ששאלו את החתם סופר. איך זה הגיע לחתם סופר לשאול את השאלה הזאת? כי לפי אשכנזים, על כל מיני פעם זה היה, היום זה כבר לא כל כך, אבל פעם היו נוהגים, רק אחד אומר קדיש. אז שאלו את החתם סופר, האם יש לבן, שאבא שלו היה רשע גדול, האם יש לו זכות להגיד קדיש, להיכנס למניין הקדישים. אז שם החתם סופר אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר, ברגע שיהודי נפטר, הוא נשמה שסובלת. ודאי שאנחנו, הכל מותר לנו ואנחנו צריכים לעשות כדי לעזור לו. זה מה שאנחנו, גם אם נלחמנו איתו, שהוא היה בחיים, נלחמנו אותו כי פה הוא עשה עבירות, ואולי יחטיא גם את הרבים. אבל ברגע שהוא נפטר, אין לנו מה להסתכל פה בשום היבט. אלא שהוא נשמה שסובלת עכשיו, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי לעזור לו. ככה אומר, זו תשובה של החתם סופר. ובעולם הזה, וזה מה שאומר פרי הארץ, זה צריך לדעת את הנקודה הזאת, שגם שרואים מישהו שיורד וחוטא ועושה מה שעושה, נקודה של הקף זכות שאי אפשר לדעת מה שורש נשמתו ולמה הקדוש ברוך הוא מעביר אותו את כל מה שהוא מעביר אותו, ויכול להיות שבאיזושהי התחזקות שהוא מתחזק במקום שבו הוא נמצא, הוא מי יודע איזה תיקונים ומה הוא עושה. וזה היסוד הוא שהקדוש ברוך הוא, מה שאומר פרי הארץ, שהקדוש ברוך הוא רוצה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד את האדם לאן שהוא מוריד, כי הוא יודע שהאדם, הוא יודע שהאדם מתחזק במקום הזה, וההתחזקות שלו באמונה במקום הזה עושה קידוש השם שאף צדיק לא יכול לעשות. כי הצדיק לא הגיע למקום הזה, נכון, לא יכול לפעול שם. זה יסוד אחד שפרי הארץ אומר. בהמשך, פרי הארץ אומר שלא תיקון העבודה האמיתית לאלוקים על ידי שתי יסודות. על ידי סידור שבחו של מקום, וזה, מה זה סידור שבחו של מקום? הכוונה לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. והיסוד השני, הסתכלות במיעוט ערך עצמו ועומק שפלותו. איך האדם קרוץ מחומר גשם, אחור אפר מן האדמה, בעיניו לא יראה ובאוזניו לא ישמע, וכו'. ואם יש לו איזה משהו ברוחניות ובקדושה, כי אלוקים עשה זאת היום. זאת אומרת, אם יש לך משהו, כי הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה במתנה. על מי הוא מתכוון, שהוא אומר את זה, שאדם מסתכל בחסדים של הקדוש ברוך הוא ויראה מיעוט ערך עצמו. פשטות, אם פרי הארץ מתכוון אלינו, אנחנו מבינים את זה. אנחנו גשם אחור, אפר מן האדמה, זה אנחנו, נכון. אבל מה עם הצדיקים הגדולים? מה עם משה רבנו? מה עם רבי שמעון בר יוחאי? האם גם התורה הזאת היא שייכת אליהם? אומר פרי הארץ, שהצדיק הגדול, שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו אור של אהבה, של רחמים, של סייעתא דשמיא, אומר שהנקודה שלו, יש לו תכלית הידיעה שלא זכה מנפשו אליו, אלא, והוא לא יכול לעשות את זה כלל, אלא הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה במתנה. ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה נותן את זה ליהודי אחר את המתנה הזאת, והוא היה, היהודי אחר, שעכשיו מסתובב ברחוב, ועובר עליו מה שעובר עליו, הוא היה הצדיק הגדול והוא היה מסתובב ברחוב. למה הוא עולה להר סיני לקבל את התורה, או בכל דור ודור יש צדיק שעולה להר סיני לקבל את התורה, כמובן ברוחניות, ואחד מסתובב ברחוב, הצדיק אומר שהצדיק שמקבל את התורה, שמקבל את כל השפע הרוחני ועולה מעלה מעלה, אומר שהוא ברור לו, בהמשך הוא אומר בלשון הזאת, באמיתות הבנתו וידיעתו, פירוש הדבר שהוא יודע את זה ב-100%, ברור לו ב-100% שכל המדרגות הרוחניות וכל המעלות שהוא קיבל, זה מתנת חינם. ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה נותן את זה ליהודי אחר שהוא מסתובב שם ברחוב, ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, הוא היה עולה להר סיני, זה שמסתובב שם ברחוב היה עולה להר סיני לקבל את התורה, והוא היה מסתובב ברחוב. ואין לו מצד עצמו, הוא יודע את זה באמיתות הבנתו וידיעתו, כוונה בהשבה שלמה אל הלב, שאין לו מצד עצמו שום מעלה על פני זה שמסתובב ברחוב. עכשיו, אם נשאל את השאלה, זה לא מובן, זה לא מובן מה שהוא אומר פה. האדם לא זכה מכוח עבודתו, אדם עובד, עושה מסירות נפש, אז הוא זכה לעלות מעלה מעלה. למה הוא לא זכה?
למה זה שמסתובב ברחוב לא זכה? הוא לא מסר את הנפש, הוא לא עשה כזאת עם מסירות נפש. אתה רוצה שאני ללמד עליו זכות, אני מוכן ללמד עליו זכות. אבל להגיד שהצדיק הכי גדול, וזה שמסתובב ברחובות הכי גדול, אין הבדל ביניהם, זה רק במתנת חינם של הקדוש ברוך הוא, איך אפשר להגיד את זה? א', ב', יש פה עוד שאלה. איך אדם, איך צדיק שעולה מעלה מעלה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה צריך לגלות את התורה לכל עם ישראל, ואתה צריך לזה את כל עם ישראל בתשובה, וזה מה שהוא אומר פה, פרי ארץ מתכוון גם למשה רבנו, וגם לרבי שמעון בר יוחאי, וגם לרבנו, וגם לבעל שם טוב, הם יודעים בשלמות הלב שלהם, שאם מה שהם זכו להיות הצדיקים הכי גדולים, זה רק מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. השאלה פה, קודם כל, מה העניין של העבודה של האדם? איפה נכנס העניין של העבודה של האדם? א', ב', אומר, איך צדיק שהוא מקבל את כל המדרגות הרוחניות, איך הוא יכול להרגיש בלב, זאת אומרת, אני מדגיש את זה, לא מבין את זה רק שכלית, אלא זה גם מושב אצלו בלב, באמיתות ליבו, שבאמת כל מה שהוא קיבל, זה הוא קיבל זה מצד מתנת חינם. ואם הקדוש ברוך הוא היה מבחינת הקדוש ברוך הוא, היה יכול לתת את זה לזה שמסתובב ברחוב, והוא עכשיו היה הצדיק שמקבל את התורה ומאיר את זה לכל עם ישראל, והוא עצמו הצדיק היה מסתובב ברחוב, וברור לו את זה בשלמות הלב. פה שאלה, איך הוא זכה להרגיש את זה בשלמות ליבו? איך ברגע שאדם מקבל קצת רוחניות, כשאדם מקבל קצת מתנות רוחניות, זה ברור לו שיש איזו זכות לדור הזה שהוא ירד, הנשמה שלו ירדה לדור הזה. עליו נאמר שראה הקדוש ברוך הוא בתחילת הבריאה שמעטים הצדיקים, שתלן בכל דור ודור. הוא הצדיק הזה ששתלו אותו בדור הזה, ואדרבה, בדור הזה הנמוך, כי הוא כל כך גבוה, אז הקדוש ברוך הוא הביא אותו בדור הזה. הרי טיפה רוחניות שאנחנו מקבלים, אנחנו כבר מרגישים את זה. ופה פרי ארץ אומר שההדגשה פה, הוא יודע באמיתות נפשו וליבו, באמיתות ידיעתו ונפשו. והכוונה שפרי ארץ אומר, הוא יודע את זה בשלמות, שאין לו שום מעלה על שום יהודי בעולם. איך הוא הגיע לזה? איך הוא קנה את זה? איך הוא זכה לדבר הזה? לפני שהקדוש ברוך הוא נותן רוחניות לאדם, זה כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא בודק אם הוא, האדם נמצא במצב שכשהוא ייתן לו את הרוחניות, יהיה לו ברור שזה מתנת חינם. עד שזה לא ברור לו שזה מתנת חינם, אז הוא לא יקבל את זה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בסנה, אמר לו, משה, בבקשה, לך תיגל את עם ישראל. משה, ישר עם הענבה שלו, אומר, מי אני אשר יגל? מי אנוכי אשר אדבר אל פרעה? מה, אני יכול לדבר עם מלאכים? אני אדם פשוט. בבקשה, משה, תלך. דרך ארץ, הוא מבקש לנו כמה ימים. בסוף, אחרי 7 ימים, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, שלח נביא תשלח. הרמב"ן, מה אומר הרמב"ן? יש כמה פירושים על הפסוק הזה. הרמב"ן אומר כך, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כל אדם בעולם יותר טוב ממני. אמר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, השגת את ההשגה הזאת? עכשיו אני לא מבקש ממך שתיגל את ישראל, עכשיו אני מצווה עליך לך תיגל את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רק מחכה שאדם ישיג כל מי שתשלח בעולם יותר טוב ממני, עכשיו אתה יכול ללכת לגאול את עם ישראל. זה מה שפרי הארץ אומר, שגם שהוא עולה להר סיני לקבל את התורה, והתורה היא אמת, מה שכתוב בתורה זה אמת, ואחרי שהוא עלה לקבל את התורה, והוא מאיר, ומשה רבנו ידע שהוא מאיר את התורה לכל הדורות, וכל התלמידי חכמים, כל הדורות, יקבלו מהנשמה שלו את התורה, התורה מעידה שמשה רבנו, האיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. זה הכוונה שגם שהוא מקבל את כל המדרגות הרוחניות, עם כל זה ברור לו שאין הבדל בינו לבין הכי גרוע בעולם. השאלה היא פה, לפי מה שאנחנו יכולים קצת להתבונן בזה, איך אפשר בכלל להגיע למדרגה כזאת? איך אפשר להגיע לאמיתות לב כזאת? אז פה פרי הארץ אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר, איך הוא משיג את זה? בימי הוא נחשב בחברו, הראיה של הצדיק שהיה לו הרבה זמנים של היעדר האהבה. מה הכוונה היעדר האהבה? הכוונה הרבה זמנים שלא היה לו את המדרגות הרוחניות האלה. לא התגלה לו הקדוש ברוך הוא ולא נתן לו השפעות רוחניות. ואז איפה הוא היה הצדיק? אומר פרי הארץ, הרי הוא ככל האדם בעניינים הגשמיים, פעם במידות, פעם בחוץ, פעם ברחוב, כחץ יעוף יומה מחשבות כאלה לאלפים לכל צדיק וצדיק.
פה הוא אומר פרי ארץ, זה סוד נורא מאוד. הוא אומר, כל הצדיקים האמיתיים, בפרט הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, שזה המושג שנקרא צדיק האמת, לפני שהם קיבלו את המדרגות הרוחניות שלהם, אלפים של מחשבות בכל המידות, בכל התאוות, עברו בכל אחד ואחד. ואז את אומר הצדיק, הנה באותו במידה זו הרי הוא כאותו אדם, ובמידה זו הרי הוא כאותו בעל תאווה. אומר הצדיק לא למד תורה של ענווה והתבטלות ואהבת ישראל. הצדיק חווה בנפשו את התורה הזאת. איך הוא חווה את זה בנפשו? שהקדוש ברוך הוא עבר לו את כל המחשבות של כל התאוות והמידות שיש בעולם, עבר בתוכו, בוודאי, בפרשה אחרת, בוודאי שהצדיק נלחם. אבל הצדיק מרוב המלחמות ומרוב מה שעבר עליו ראה שאם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. זאת אומרת, הוא נלחם, הוא הגיע למצבים כאלה במלחמה עם כל הבחינות האלה, עד שהצדיק ראה שבעצם משהו לא נכשל ולא נפל, ולא בטוח שלא נכשל ולא נפל. גם זה יכול להיות, כי היו צדיקים שכן נכשלו ונפלו, ועדיין הם הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל, אבל הוא רואה את זה שמשהו לא נכשל, או אם הוא נכשל הוא עושה תשובה, כל זה רק סייעתא דשמיא. ואם הקדוש ברוך הוא נותן את הסייעתא דשמיא הזאת למישהו אחר, הרי השני היה קצה בו. לכן, אומר פרי הארץ, מכוח זה שאלפים, ורבי נתן מוסיף רבבות פעמים שעבר על הצדיקים, כל התאוות, כל המידות של כל ישראל, הרי הוא וכלל ישראל אחד. ואין לו שום מעלה על אף יהודי מצד עצמו, אלא ממה שענו בשערו מן השמיים. ואז הוא אומר פה את היסוד הגדול, הוא אומר, וממילא אוהב כל ישראל אפילו לראשי ישראל, מפני אמיתות הבנתו וידעתו שקרובים המה ויש לו שייכות עמהם, ועיניו כאחד האדם ואין לו לעצמו יתרון עליהם. רק מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את היתרון, אבל זה מתנת חינם. אומר פרי הארץ, יסוד נורא מאוד. אהבת ישראל אמיתית זה שהצדיק יודע שכל המדרגות שלו זה במתנה. והוא יודע את זה באמיתות ליבו, לא בהשגה שכלית. הוא יודע את זה גם בעולם הרגש שלו, יודע את זה. מאיפה הוא קנה את זה? כי לפני שיעלו אותו למדרגות הרוחניות, הרבה שנים הוא היה צריך לעבור את כל היצרה של כל העולם. היה צריך לעבור עליו. וכל צדיק וצדיק לפי בחינתו. ועד רבה, ככל שהצדיק יותר גדול, ככה עוברים עליו יותר מלחמות ויותר ניסיונות. לכן, הצדיק קונה את אהבת ישראל באמיתות, ואז אומר פרי הארץ, כשמעלים אותו, שלב הקדוש ברוך הוא קורא לו, אומר לו בוא תקבל את התורה, לך תגאל את עם ישראל. אומר, הוא גואל את עם ישראל מכיוון שהוא מקושר עם אלפים ורבות בני אדם, ומכיוון שהוא מקושר איתם, והקשר, הכוונה זה האהבה, מתוך הידיעה הזאת, בעלותו כולם עולים איתו. הוא מעלה את כל עם ישראל בעלייה שלו. וכל זה למה? מכיוון שהאהבה האמיתית שיש בליבו, והאהבה האמיתית היא מצד שהוא יודע שהוא לא יותר טוב מהם. אבל הוא לא יודע את זה רק בידיעה שכלית, הוא יודע את זה גם בהשבה אל הלב. וההשבה אל הלב נעשית על ידי שהוא בעצם ראה שבאמת הוא והם אחד. אמרנו לפני כמה שבועות, דיברנו על זה, שזה גם הפירוש שרבנו מספר במעשה בן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. ואז היה חכם שישב איתו, אמר למלך, תשאיר אותי איתו לבד, והתיישב איתו. כשהבן מלך ראה את החכם יושב איתו מתחת לשולחן, מתחת לשולחן זה כמובן מתחת לשולחן ארוך. זה בלי מצוות, הוריד בגדים, הוריד את המלבושים, הוריד את כל המעשים הטובים, התיישב מתחת לשולחן ארוך. ואז שאל אותו הבן מלך את החכם, מי אתה? אמר לו, אני תרנגול הודו. ואז משם נוצר קשר והוא התחיל לתקן ולעסוק בתיקונו. הרבה שואלים, מה זה האמירה? מה רבנו מתכוון בעומק, בפנימיות? מה רבנו מתכוון שהחכם אמר לבן מלך, גם אני תרנגול הודו? הבן מלך זה אנחנו. ירדנו מתחת לשולחן. אנחנו חושבים שאנחנו תרנגול הודו. זה הכוונה, רבנו אומר, בדרך משל, זה שאדם חי רק מהחיות של העולם הזה, אז זה הבחינה של בן מלך שהוא חושב שתרנגול הודו. שהחכם, שזה הצדיק האמת, אומר, אני גם תרנגול הודו, מה הכוונה, מה ההבנה של הדברים?
מה הרבנו מתכוון? בדרך כלל מפרשים את זה שהוא דיבר איתו בגובה העיניים. הוא יכל לדבר איתו בגובה העיניים. אבל הפי, מה שפרי הארץ אומר, זה הרבה יותר עמוק מה שדבר איתו בגובה העיניים. זה החכם יודע שגם הוא באמת יש לו כוח של תרנגול עוד הוא בתוכו. זאת אומרת, כל התאוות וכל המידות הרעות שעכשיו הבן מלך נמצא, שזה הבחינה של תרנגול הודו, החכם יודע שמה שהוא לא נמצא במקום הזה זה רק חסדים של הקדוש ברוך הוא. זה רק מצד המתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אבל באמת, אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לו, הוא היה תרנגול הודו, והתרנגול הודו, הבן מלך הזה שחושב שהוא תרנגול הודו, הוא היה חכם. וזה היה מתחלף. מפה נוצר הקשר האמיתי בין החכם לתרנגול הודו, בין הצדיק לבינינו, בהתקשרות הזאת. ואז, מכוח ההתקשרות הזאת, בשעה שהוא עולה, בשעה שהצדיק עולה, והקדוש ברוך הוא מעלה את הצדיק, הוא יכול לעלות את כל הנשמות יחד איתו. כל מה שיש לנו לעשות אז, זה רק להגיד דבר אחד. הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדור. רק לתפוס את הרגליים שלו. או אם אפשר, במותניים, לא משנה איפה. רק לקשור איזה חבל, שאנחנו נהיה קשורים איתו. כשהוא יעלה, הוא יעלה את כולנו. יעלה את כולנו איתו. ושמעתי לפני, אולי בערך 20 שנה, ראיתי את הברלן, שאל שאלה. הוא שאל, הוא אמר, הרי היום אנחנו מאמינים, ברוך השם, עכשיו זה עוד יותר, שרבנו זה הצדיק שעוסק בתיקון כל הנשמות, של כל נשמות ישראל. אז הוא שאל שאלה, הוא יקשה קושיה, אומר, אם כך, מדוע 200 שנה רבנו היה נעלם? בסך הכל היה ממש כמה עשרות חסידים. 200 שנה היו כמה עשרות חסידים. עכשיו זה ברוך השם מתגלה. למה היה צריך שרבנו 200 שנה יהיה בבחינת האור הנעלם? ככה קראו לבית כנסת בירושלים. הוא היה צריך לעלות בעצמו. תראו שהרב, תראה, הוא אמר דבר נורא. הוא אומר, גם רבנו היה צריך לעלות. 200 שנה בעולמות העליונים הרוחניים, בעולמות העליונים, כדי לעסוק בתיקון שלנו. אנחנו כל כך נמוכים, שגם רבנו היה צריך לעלות. פה גם, נגיד במאמר מוסגר, לעלות או לרדת? לא. הוא כבר לא יכול לרדת. הוא עולה למקומות כאלה שהוא יכול להאיר אור לנמוכים ביותר. פה אני רוצה להגיד משהו, שנייה. אני רוצה להגיד יסוד. הרבה שואלים, הרי רבנו כבר נפטר. הוא נמצא בעולמות רוחניים עליונים. בעצם איך צדיק שנמצא בגן עדן, מן הסתם בגן עדן עליון, אין לנו שום מושג. איך הוא יכול לעסוק בתיקון שלנו, שאנחנו כל כך נמוכים? איך הוא יכול לעלות את הנשמות? רבנו אריה הקדוש אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. לפעמים אין זכות בעם ישראל. זאת אומרת, נסביר. העבודה שלנו זה נקרא לעלות את הרוחניות, את הניצוצות שנמצאים בעולם הזה, לעלות את זה. לפעמים יש מצב שבעם ישראל אין מספיק עבודה רוחנית כדי לעלות את הניצוצות, וחס ושלום, שלא מעלים את הניצוצות, יכול להיות חורבן לעולם. זה כל הבריאה בעצם זה לפי העבודה שלנו פה. אז אם חסר בעבודה שלנו, זה יכול לגרום חלילה חורבן העולם. או אסונות מאוד גדולים. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שיש מלאכים שיכולים לעלות את הניצוצות מהעולם הזה. לכאורה זו קושייה גדולה מאוד, הוא בעצמו מקשה את זה. בכיוון שמלאך לא היה בעולם הזה, אז הוא לא יכול לעלות. יש לו את העבודה שלו, במקום שלו. אבל מלאך לא היה בעולם הזה, אז הוא לא יכול לעלות. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שמלאכים שהיו בעולם, נשמות שהיו בעולם הזה, אז הם יכולים לעלות את זה. ומי זה שני המלאכים שהיו בעולם ויכולים לעלות את הניצוצות? מלאך מתת ואליהו הנביא. מכיוון שהם היו בעולם הזה, ועברו את התנסויות העולם הזה, יש להם חיבור וקישור עם העולם הזה, וגם עכשיו באותם מלאכים יכולים לעשות, להשלים חסרונות של העבודה שלנו. לכן מכאן אנחנו רואים שמכאן שהצדיק היה בעולם הזה, הוא יכול לעלות אותנו גם שהוא נמצא למעלה, מצד שהוא היה פעם בעולם הזה. אז יש לו חיבור וקישור איתנו. כתוב, על ידי זה גם מתרצים, כתוב שמביאים את זה על הפרשה שהייתה פרשת שמיני, כתוב, היום השם נראה עליכם. איך השם נראה? למה השם נראה ביום השמיני, שזה היום הקמת השכינה, המשכן? למה השם נראה לעם ישראל? בגלל העבודה של אהרון הכהן. אז כתוב שבשעה שאהרון הכהן התחיל להקריב קורבנות, פה למטה, זה היה בראש חודש ניסן, ביום הקמת המשכן, באותו יום התמנה מיכאל להיות כהן גדול למעלה, והתחיל להקריב קורבנות
ברוחניות במשכן למעלה. מה שיש למטה יש כנגד זה ברוחניות למעלה. אז היום השם נראה עליכם, אומר הראש, יש לו פירוש לראש מגדולי הראשונים על התורה, אומר התורה רמזה לנו שביום שאהרון יעשה את העבודה למטה, מיכאל יעשה את העבודה למעלה. איך זה נרמז? היום השם נראה עליכם, נראה זה אותיות אהרון, אליכם זה אותיות מיכאל. שאומר הראש, רמז שאהרון עשה את העבודה למטה, מיכאל התחיל לעשות את העבודה למעלה. כשנחרב הבית, כשנחרב בית המקדש, אז גם מיכאל לא יכול להקריב קורבנות למעלה. למה בית המקדש השלישי נחרב? הוא לא נחרב. הוא צריך לבנות? עכשיו, כן. לא עכשיו יוסף, תעשו ציבור. לא, הוא מתעייף, אז תשאר, אבל לא, לא, אחר כך אני אסביר לך. עכשיו בונים את בית המקדש השלישי. מי, משמיים? כן. אז שנחרב בית המקדש, אין עבודת הכהנים למטה, אז אין, המיכאל לא יכול לעשות למעלה. אומר המדרש, אז מי מקריב עכשיו קורבנות למעלה? למעלה צריך להקריב. אומר המדרש, אליהו הנביא. בגלל שאליהו הנביא היה לו שייכות עם העולם הזה, אז אם חסר בעבודה שלנו למטה, הוא יכול להשלים את זה למעלה. זה ההתקשרות של הנשמה של הצדיק עם העולם למטה, גם אחרי פטירתו. ואם משהו עבד בעולם הזה, אז הוא יכול להמשיך לעבוד. לכן הצדיקים, מתי הצדיקים למעלה יכולים לעלות אותנו? שיש להם את הנקודה הזאת של אהבת ישראל אמיתית. מצד מה יש להם אהבת ישראל אמיתית? מצד אמיתות הבנתו וידיעתו שאין לו שום יתרון על אף יהודי בעולם. הרבי מלובביץ', הוא שאל את השאלה איך משה רבנו זכה למדרגה והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. פרי הארץ, לפי שיטתו, בפרשת מטות מסעי, אומר, מכיוון שמה שעבר על משה רבנו, שזה בלעם, בעבר במחשבתו של משה רבנו בלעם, לכן הוא זכה לבחינת הענבה השלמה. זה התירוץ של פרי הארץ. בעל התניה אומר, תירוץ אחר, אומר שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את כל הדורות, גם את הדור שלנו, והוא ראה מה הולך לעבור על הנשמות של הדור שלנו, אז משה ראה באמיתות הבנתו וידיעתו שהוא לא היה עומד בניסיונות של הדור שלנו. לכן הוא זכה להיות האיש שמשה ענב יותר מכל אדמה, על פני אדמה. זה תירוץ של הרבי מלובביץ'. אז זה מה שאומר פרי הארץ. ככל שאדם יודע ומשיג שכל מה שיש לו זה במתנת חינם, על ידי זה הוא מתקשר ממילא עם כל נשמות ישראל. איך זוכים לדעת שזה מתנת חינם? זה עבודה של כל החיים. כל החיים צריך להתבונן בזה, כי היצרה הוא לא מתבטל מהעבודה, לכן אנחנו חייבים להתבטל כנגדו. וכל הצלחה שיש לנו, בין ברוחניות בין בגשמיות, לראות שזה הקדוש ברוך נתן לנו זה במתנה ולהגיד לו תודה. על ידי זה זוכים לאט לאט לקנות את ההערה הזאת. וזה אז מסיים לנו, ואיך מסיים לנו? שמדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא מראה לאדם, אם אני לא שומר עליך, אתה תהיה אדמור בתאילנד. לא אדמור בזה, לא בכל אחד איפה שהוא נמצא, לא תהיה איזה. יש לפעמים בן אדם, ברוך השם, מחזק, מתחזק, מחזק אחרים. אבל תמיד תזכור, אתה, ברוך השם שזה, קיבלנו את זה. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה. תזכור זה מתנת חינם. רגע אחד, הקדוש ברוך הוא עוזב אותך, אתה קונה כרטיס לתאילנד. הכל זה כשנייה. הכל זה הולך על כחוט השערה של שנייה. אדם יכול להיות... ואז מתבוננים בזה, ומזה גם לא ליפול מהניסיונות שעוברים עלינו, כי כל הניסיונות שעוברים עלינו זה ללמד אותנו את היסוד הזה. עכשיו אומר פרי הארץ, פה זה בחינה של נעזרת בגבורה של אהבת חרב מתארה. לפעמים פרי הארץ שולף חרב מתארה. אומר, פרי הארץ אומר כאן, מה יהיה המקרה אחר קצת? אדם מדבר בנפשו שכוחו ועוצם ידו עשו לו את כל החיל הזה, ללמוד, לשמור ולעשות ולקיים את כל התורה. עכשיו בוא נתבונן, על מי הוא מדבר, פרי הארץ? הוא מדבר על בן אדם, תשימו לב, הוא אומר את זה, לומד ומלמד ושומר ועושה ומקיים את כל התורה. רק מה, יש לו איזו מחשבה שהוא זכה לזה בכוחו ועוצם ידו. רגע, זה בסוף הוא אומר, זה לא זה בהתחלה. לא הלכת לפי הסדר. בסדר. אבל זה דברים שצריך קצת התבוננות, לא הנקודה זה. הנקודה, מה שפרי הארץ אומר, איך אנחנו היינו רואים בן אדם שמקיים את כל התורה, שומר את כל התורה, לומד את כל התורה, רק מה? יש לו מחשבה שכוחו ועוצם ידו עשו את החיל הזה. איך היינו מסתכלים עליו? בסדר, הוא לא מתוקן, הוא לא צדיק האמת.
אבל ברור השם, הולך בדרך הנכונה. אז אומר פרי הארץ, זה לשון מאוד חריפה, הרי הוא שונא ישראל, הוא כמו שאין לו אלוה ממש, ובוודאי הוא כן, הוא פחות וגרוע מכל הרשעים, כי ים נגרש מוסיף כוח בקליפה יותר מכל הרשעים, מכל העבירות שבדור. זה נקרא הסכין החריפה, שעליו את החרב מתארה. ודאי שצריך להבין את זה, צריך קצת התבוננות בדברים האלה. הרי בוודאי שלכל אחד מאיתנו עדיין, אנחנו מאוד מאוד בבחינה של כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. ואנחנו עדיין לא בבחינה הקודמת שפרי הארץ אמר. הנקודה היא שצריך להבין מה הלכה למעשה, מה הוא מתכוון. הרי עד שאדם יוצא מעצמו, מכוחו ועוצם ידו, זה לוקח הרבה הרבה שנים של עבודה. זה עבודה של עשרות שנים לצאת מההרגשה של כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה לא, אי אפשר לקנות. מה שעיקר הכוונה, הלכה למעשה של פרי הארץ זה לדעת את זה ולעבוד על הנקודה הזאת. זה לא כל אחד שחושב, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל, הרי הוא יותר גרוע מכל הרשעים שבדור, כי אחרת היינו יותר גרועים מכל הרשעים שבדור, כל רגע ורגע. הרבה פעמים עובר לנו מחשבה הזאת. אלא פרי הארץ יותר מתכוון שנדע שיש לנו את המידה הזאת. ונחפש עצות ונתפלל על זה, איך אנחנו מתקנים אותה. כי ברגע שאדם משתדל לתקן את המידות שלו, צריך לדעת, אז הוא לא בגדר הזה שאומר פרי הארץ. פה פרי הארץ אומר, מי שלא עובד על הנקודה הזאת, אז מתקיים בו כל הברכות האלה שהוא אמר, כל התיאורים האלה שהוא אמר. אבל אם אדם, כן בטוח, אז צריך לדעת שוודאי שעיקר הכוונה של פרי הארץ, זה, אם לא, זה חלישות הדעת, אלא הכוונה של פרי הארץ לעבוד, שנדע לעבוד על הנקודה הזאת. בעיקר, לקחת את זה לנקודה שזה לא קורה הרבה, אבל לפעמים זה קורה שאדם עובר בזיונות. נכון שעכשיו זה לא קורה הרבה, אבל מדי פעם בפעם מעבירים את האדם קצת בזיונות. להבין שהבזיונות שמבזים אותנו זה חסד עצום שעושים איתנו. כי אם לא יבזו את האדם, האדם לא יכול לתקן באמת את הדברים האלה. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, וזה חשוב, זה דבר גדול מאוד בשמיים, שאדם משתדל לעבוד את כל העבודה שהוא אומר פה. ושמעתי הרבה פעמים האדמו"ר מפורסוף שאמר, ואף על פי שאדם עושה את ההשתדלות שלו, ואפילו מתפלל, ובאמת משתדל בהשתדלות אמיתית, חייב לקבל עזרה משמיים. היצרה של הגאווה היא כל כך גדולה, שאדם לא יכול לברר את זה, ובכמה תורות פרי הארץ אומר, זה לתקן, באמת לתקן את הדברים האלה. כמובן, יש בזה עומק בתוך עומק. האדם חייב לעבור בדקי מיטה ממש. כי זה לשון שלו, איסורי תעצומות המוות. לדעת, וכל זה, אך ורק בשביל לתקן את הבחינה הזאת. באחד התורות בבראשית, אומר פרי הארץ, הוא מביא את המעשה שהגמרא מספרת על רבי אלעזר בן פדת. והגמרא מספרת שהוא הקיז דם, והיה כל כך עני, שכל מה שהיה לו לאכול זה היה שן אחד של שום. זה כל מה שהיה לו. הוא אכל את זה והתעלף. הקדוש ברוך בא לבקר אותו. הקדוש ברוך אמר לו, אם אתה רוצה אני אחריב את העולם, ואני אברא את זה, מחדש, אולי יהיה לך מזונות. עכשיו כולם שואלים את השאלה, מה רבי אלעזר בן פדת רצה? תפוח עץ אחד ביום, מה הוא כבר אכל, רבי אלעזר בן פדת? שתפוח עץ אחד צריך להחריב את העולם? זו קושייה גדולה הדבר הזה. זה טוב, תפוח זה טוב. כן, זה מצוין. שנייה יוסף, שנייה. אז מה הוא רצה בסך הכל? זה טיפה, רק שיהיה לו משהו לאכול, להשיב את נפשו, בשביל זה צריך להחריב את העולם? זו קושייה שהרבה שואלים אותה. יש כמה תירוצים על זה. פרי הארץ אומר יסוד נורא מאוד. הוא אומר, שורש נשמתו של רבי אלעזר בן פדת אומר שורש נשמתו של רבי אלעזר בן פדת הייתה כל כך גבוהה, והוא אומר שזה היה משורש הנביאים, והראיה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו. זה אחד הראיות שהוא המשורש של הנביאים. אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לו, מה זה להחריב את העולם? הוא אמר לו, תדע לך, האיסורים
שעוברים עליך הם שקולים ומדודים כחוט השערה. ואני לא יכול לתת לך תפוח אחד יותר ממה שמוקצב לך, כי זה יפגע בתיקון שלך. אז הוא אומר כך, אז אומר פרי הארץ, מה שעובר על האדם זה מדוד ושקול מן השמיים, והקדוש ברוך הוא לא יכול לוותר לבן אדם אפילו כחוט השערה ממה שעובר עליו, כי אחרת זה יפגע בתיקון שלו. אבל אומר פרי הארץ, אבל תדע לך שהקדוש ברוך הוא לא נותן לך אפילו כחוט השערה יותר ממה שאתה צריך. זה, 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 זה ככה מסביר את עומק עניין של מה שעבר על רבי אלעזר בדת. מה שעובר עליך זה שקול לכאן ולכאן כחוט השערה. אדם, אי אפשר לוותר לבן אדם אפילו כחוט השערה, כי זה יפגע בתיקון שלו, אבל שנדע שהקדוש ברוך הוא גם לא נותן לך כחוט השערה יותר מה שאתה צריך לעבור. אלא זה עצם התיקון שלך. והפרי הארץ אומר, אבל אדרבה, נשמתו של רבי אלעזר בן דוד הייתה כל כך גבוהה, שהיה חייב לעבור את האיסורים האלה כדי להגיע לתיקון שלו. זה התירוץ של פרי הארץ. בעל התניא אומר תירוץ אחר, אבל אפשר גם לקשר וליישב את התירוצים שלהם. בעל התניא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר להם רבי אלעזר בן פדת, האיסורים שאתה עובר בעניות שלך, אתה מחזיק את כל העולם כולו. אם אני מוותר לך על האיסורים, אני מקל עליך, אין מי שיחזיק את העולם, אני חייב להחריף את העולם. אז תחליט אתה אם להחריף את העולם או לא. זה, יש שם גם יסוד מאוד, יסוד מאוד גדול בתוך הסיפור הזה, שרבי אלעזר שאל את הקדוש ברוך הוא, עברתי כבר חצי מהחיים? אמר לו, כן, עברת כבר חצי מהחיים. אמר, אם כך, כבר עברנו חצי, בוא נגמור כבר את ה... בסדר, לא, אל תחריף את העולם, בוא נסיים את זה. מה הקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת הזה? הוא אמר, על זה שהסכמת איתי, כוונה שאתה מסכים לא להחריב את העולם, אז יש לך י' ג' נערות של הפרסמון שכר בגן עדן. אנחנו לא יודעים מה זה י' ג' נערות של הפרסמון, אבל ידוע בספרים הקדושים שזה מדרגת שכר מאוד גבוהה. אם נדייק מה שכתוב... אחר הגוונים יותר גבוה מהפרסמון? אחר כך אני אגיד לך. אני צריך קצת לחשוב על זה, אחר כך אני אגיד לך. בסדר? אחר כך נדבר על זה. רבי יוסף, אנחנו מקליטים את השיעור, זה מפריע קצת. זה מציק לי, אני חייב להוציא את זה. בסדר, בסדר, הוצאת. אחר כך נדבר על זה. אז הוא אומר, יש שם דיוק נורא מאוד בגמרא. הקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת, על זה שאתה הסכמת שאני לא אחריב את העולם, יש לך את היו"ד גימ"ל נערות של הפרסמון. אם נשים לב, הקדוש ברוך הוא לא אומר לו על התורה שהוא למד, על המצוות שהוא קיים. על עצם העובדה שהוא הסכים איתו, אז יש לך את השכר הזה של היו"ד גימ"ל נערות של הפרסמון. מפה לומדים, זה מובא גם קצת במפרשים היסוד הזה, שכשאדם לא מתמרמר כנגד הקדוש ברוך הוא על איך שמנהיגים אותו, זה עצמו יותר גדול מכל המצוות של האדם. היו"ד גימ"ל נערות של הפרסמון זה על זה שהוא מסכים איתו מההנהגה הזאת. ומדוע? כי באמת, בעומק של הדבר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, מראשית ועד אחרית, רבי עקיבא אמר, כל מאן דעביד רחמנא ליתר עביד, הכל זה מדויק לטובתנו הנצחית. ולנו יש ניסיון לא לכעוס, לא להתמרמר, לא ליפול לעצבות ממה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. לכן זה ניסיון מאוד גדול, כי לאדם קשה, כל העולם הזה מלא כעס, מחובות, צמצומים. אם האדם מקבל את זה באהבה ובשמחה, זה יותר גדול מכל העבודה של האדם. כי בפנימיות של הנפש, זה למעשה תיקון הנפש של האדם. אז זה מה שהפרי הארץ אומר, תמיד צריך לזכור את הנקודה הזאת, כמה הכל מדוד ושקול אצלנו. יהיה רצון שנזכור.